אני רוצה למחוק את הדבר הזה שנקרא רשות. לא תהיה רשות. מה תעשה עם 3 מיליון אנשים שגרים פה? עוד פעם, אני לגבי האנשים, הם יחיו בדיוק כמו שהם חיו לפני שנכנסה הרשות לחיים של כולנו, הרשות האומללה הזאת. הם לא יקבלו תעודות זהות כחולות. אני הולך לספח, אבל לא לספח את כל חברון ואת כל זה למדינת ישראל. אני לא לספח כאן את היישובים היהודים. אז הם יהיו בלי זכות הצבעה. תושבי מדינת ישראל יקבלו כספי מיסים. לא. מה לא, יקבלו ביטוח בריאות. לא. מה מקבלים במזרח ירושלים? הם יקבלו, הם יהיו מרכזים כאלה שלהם, שהם יתנהלו, אבל לא תהיה אוטונומיה ולא תהיה דבר שנקראת רשות פלסטינאית.